קשה זיווגו של האדם כקריאת ים סוף. ככה לימדו אותנו רבותינו, נכון? אבל השאלה שנשאלת, מה זאת אומרת קשה? הרי מי מזווג זיווגים? קדוש ברוך הוא, נכון? מה, וכי יש אב האמינה, יש דבר כזה שקשה לקדוש ברוך הוא? מה זאת אומרת קשה, קשה לקדוש ברוך הוא לעשות זיווגים כקריאת ים סוף? וכמו כן, מה הדימוי? למה מדמים את זה דווקא לקריאת ים סוף? איזה מציאות מצאת של זיווג של בן אדם וקריאת ים סוף? כותב המהר"ל, שימו לב, שאומנם אצל הקדוש ברוך הוא אין קשה וקל. מה, אצל הקדוש ברוך הוא יש שייך? אין דבר כזה. אבל חז"ל נקטו דווקא במילה קשה, למה? כי כל דבר שהוא הפך מהטבע, מהדבר הטבעי והרגיל, הוא מוגדר קשה. מה שלא טבעי מוגדר קשה. רגילים לדבר מסוים, כשעושים משהו אחר שהוא לא רגיל, זה נקרא קשה. הקדוש ברוך הוא הניג את העולם מששת ימי בראשית על פי הטבע, אבל יש דברים שהנהגת הטבע לא יכולה להסתדר איתם. למה? כי זה הפך מהטבע, ודבר שהוא הפך מהטבע הוא נקרא קשה. דבר שהוא הפך מהטבע הוא נקרא קשה. לקחת שני אנשים יחידים ולהפוך אותם להיות אחד, ועזב את אבי ואת אמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד, זה הפך הטבע. למה זה הפך הטבע? כי צד הטבע, אומר המהר"ל דבר מבהיל, הוא אומר בצורה טבעית, גבר לא יכול להסתדר עם אשתו. בן אדם אחד לא יכול להסתדר עם הבן אדם השני, בדיוק כמו שהיה מצד הטבע שלו, הוא אחד, ולחצות אותו לשתיים, זה הפך הטבע, וזה מוגדר קשה. ככה כותב המהר"ל, לכן ממשילים לנו את הזיווג כקריאת ים סוף. שני אנשים שהסתדרו אחד עם השני, זה הפך הטבע, זה קשה. ככה כותב המהר"ל, זה קשה. וזאת תמיד, ואת זאת תמיד צריך לזכור, גם שיש ויכוח ומריבה בין בני הזוג, זה לא סוף העולם. וזה אפילו טבעי, אומר המהר"ל, אוי ואבוי אם בני זוג לא יריבו. זה לא טבעי. אם הם לא רבים, אם בני זוג לא רבים, הם לא נורמליים. זה לא נורמלי, זה ספה נורמלי. אם הם רבים, זה הטבעי, ככה כותב המהר"ל. זה טבעי שיהיה חילוקי דעות, ולכן צריך לדעת לחזור למסלול ולהמשיך הלאה. צריך לדעת איך מהוויכוח הזה אתה בונה את עצמך. ולא לחפש להיפגע, לחפש כבוד ולהמשיך במריבה. משום שכל יום שעובר בחיי הנישואים הזה, זה עוד קומה שבונים בני הזוג בבניין הזוגיות. כל יום שעובר זה בניין. כל יום זה השתדלות בפני עצמה בחיי נישואים, אין משחק. והיה וקרתה מריבה ביום מן הימים, אז קודם כל אומר המהר"ל, תדע לך, קודם כל זה אומר שאתה שפוי, כי אין בני זוג שלא אוהבים, היא לא הורסת את כל מה שבנינו עד עכשיו. מה, המריבה אחת זהו, כל הבניין שבנינו עד עכשיו, הלך חס ושלום, מה פתאום? אלא היא פשוט עוצרת את הבנייה. פשוט היא עוצרת, עכשיו זהו, עוצרים את הבנייה, נכון? וכדי להמשיך אותה, איך נמשיך את הבנייה של הבית? צריך לוותר, ללמוד לוותר ולהמשיך הלאה. כי כל עוד זה נותר בגדר ויכוחים וחילוקי דעות, אז הבניין שהם בנו עד עכשיו, הוא לא נהרס, הוא סך הכל נעצר. אבל אם הם ממשיכים את הוויכוח למריבות, ויש אנשים לא עלינו מקללים, ויש אנשים גם זורקים דברים ופוגעים אחד בשני, מה הם עושים בעצם? הם הורסים כבר את הבניין. לא רק שהם עוצרים אותו, הם הורסים את הבניין. ולבנות מחדש את הבניין הזה שנקרא בניין אהבה, זה קשה, קשה מאוד. ולכן אמרו לנו רבותינו, קשה זיווגו של האדם כקריאת ים סוף. בן אדם חושב מתחתן, זהו גמרנו. יא חביבי, רק עכשיו אתה מתחיל. כי כל יום זה מסע. מה זה חתונה? אני אומר לחתנים, חתונה זה ויתור, חתונה זה ויתור אחד גדול, כל יום אתה צריך לדעת איך לוותר מעצמך, גם האישה צריכה ללמוד איך לוותר, כל אחד צריך לדעת איפה פה אני מוריד ונותן את המקום לשני, איפה פה הוא מוריד ונותן את המקום לשני, ניסויים זה חיי ויתורים, ואם חיים ככה אז בונים את הבית כמו שצריך, אם לא, קשה זיווגו של האדם כקריאת ים סוף.